5. אוקיי, יש קופסה אחת שלא פתחתי, שאני מאוד רוצה לפתוח. נכון, היא לא פתחת אותה. וואי, איך בא לי לפתוח. יאללה. איך בא לי לפתוח. אוקיי, מוכנים? 3, 4. רגע, בוא נציץ קצת מהצד. אוי, מה זה? ידעתי, עשיתי לך פאנצ'י, עשיתי לך פאנץ'. מה זה הדבר הזה? זה סקווישי של דגל של פיראטית, והכנתי לך את זה בשביל שאני אעשה לך מתיחה שתחשבי שיש כאן משהו שווה, ובעצם זה דגל של פיראט. איך לגתך בשן. מה זה פתאום נראה משהו? וואי, זה חמודי? זהו. איפה קנית את הקופסאות האלה? לא יודעת, אמא שלי קטעה לי אותה. בקיצור, כל אחד יצא עם המתנות שלו. כאן ואני איפה לשים אותם, אז תתרגלו שלפעמים יהיה את הדברים האלה, כי אנחנו אוהבות להתראות אחת עם השנייה, וכל פעם שאנחנו רואות אחת את השנייה, אנחנו מביאים לה איזה מתנה. ממתק קטן ומתנה, זה ההרגל שלנו מעכשיו, מסורת. טוב, מסורת זה מסורת. ביי יוש, נתראה בסרטונים שאולי נעשה ליוטיוב בימים האחרונים, ביי. ביי. רגע, שנייה. יו, אימא'לה, כבר אני צריכה, נפלתי מהנעליים של מיקה. מיקה, תשימי אותה בכניסה, רגע. מישהו יכול לי פה לשבור את הראש. אז קיצר, אני אנצל את הקרדיט פה. כל העוקבים של מיקה, ויש למיקה מלא עוקבים. לא מלא. יש לה מלא. לא, באמת, היא רוצה להמליץ על סדרה נכון. מוזרה. אוי, לא מוזרה, זה סדרה הכי טובה בעולם. הסד הפרטי שלי, אני ממליצה לכולם, מישהו אוהב. לא ממליצה. את אפילו לא ראית את זה. לא נשמע טוב. את תאהבי אותה. לא נשמע. ביי.